excited. I feel like crying out of happiness. I would like to thank Hashem, first of all Hashem, the Jewish agency, and all the people, the government of Israel, all the rabbis. הערב מגיעים כ-250 עולים מהבני מנשה. זה תחילתו של תהליך היסטורי להעלאת כל בני המנשה מהודו. תוך 5 שנים, 1200 כל שנה, בעזרת השם אנחנו מסיימים את זה.